אני רוצה לדבר לגבי ארגז הכלים, הזיכרונות בעיניי בדברים שמשה דיבר, הם בעצם ארגז כלים. אני קונה לעצמי ארגז כלים במהלך חיי, ובעזרת ארגז הכלים אני תופס את המציאות החדשה. נכון? זה פחות או יותר נכון. אני רוצה לדבר על זה בשלושה הקשרים די מפתיעים, שלפחות אותי הפתיעו. אחד היה פחות מפתיע, ושניים באמת מפתיעים. הנקודה הראשונה היא נקודה של עדות, הנקודה השנייה, נושא שנקרא בהלכה ברירה, והנושא השלישי באמת מפתיע, זה הגאולה. מה הגאולה קשורה לכאן? הגאולה היא מין משהו חדש לגמרי, שלא נתקלנו בו קודם, והשאלה היא איזה ארגז כלים אנחנו ניגשים להבין אותו. פתאום יבוא איזשהו דבר חדש לחלוטין, הוא חדש בהגדרה, מה, איך לתפוס אותו. אז בואו נראה ארגז הכלים הזה. השאלה של עדות. אז בעצם אני חושב שעדות זה דבר פשוט, אתה אמרת שצריכים שני עדים כי יש הטיות זיכרון, אבל זה דבר על תפיסת המציאות של העדים מול תפיסת המציאות של הנתבע. כאשר העדים מעידים נגד הנתבע. יש כאן קטע שכתב רב משה פיינשטיין, צריך לי שכתב אותו. גם לגבי הירח צריך שניים. מה? הלבנה צריך גם שניים. כן. למה שניים? חידוש לבנה. כן, למה דווקא שניים? בשביל מה שאומר, צריך לעשות סטטיסטיקה של כמה מוחות ולהגיע לאמת. כן, זה נכון. אבל כרגע לא מדבר על השניים, אני מדבר על מישהו שבפנים לעומת מישהו שהוא בחוץ. זאת הנקודה. השניים זה עניין אחר. זה דבר, זאת תשובה שרב משה פיינשטיין כתב, ואינני רוצה להיכנס להוכחות שלה, אבל ההוכחות הן טובות. הוא כותב ששני עדים, אני קורא את זה איתכם, שהוא גזירת הכתוב, שנאמנים שני עדים, ודאי ברור, אז הוא אומר שהם בדין ודאי, שברור לנו שגם הנתבע יודע שהאמת הוא כאמירת העדים, והוא משקר. כלומר, אדם שאומר לא לוויתי, מעולם לא לוויתי כסף, ושני עדים אומרים שלווית, מה בית דין אומר? אתה יודע שלווית, רק אתה משקר. אבל ברור לי שגם אתה יודע שזה. עכשיו, הדבר שרמה שפיינשטיין כותב הוא דבר מאוד מאוד חשוב. טענתו המשפטית היא שאדם איננו חייב לשלם, ואדם איננו חייב מיתה או לא חייב לשום עונש, אלא אם כן הוא משוכנע שהוא חייב. כלומר, הכל מתחיל בשכנוע הפנימי של האדם שהוא חייב. עכשיו, אני אומר שכאשר באים שני עדים ואומרים דבר מסוים, הנתבע משוכנע שאומנם זה כך. רגע, מה אם הוא באמת משוכנע שלא כך? ומה שאומר הנתבע שכלפי שמיא גליה, שהאלוהים עדו, שהעדים משקרים, אינו כלום ופיתום מילי בעלמה, לעניין הדין. ומצד הדין הוא ברור שגם הנתבע שיודע יודע שחייב באמת והוא משקר. והטעם דנאמנות שני עדים הוא גזירת הכתוב שהוא כוודאי ממש בבית דין. ואמרתי טעם שאם לא כן לא היה שייך לדון לבית דין כלל, כי כמו שאמרתי, כי בית דין צריך לדעת שהנתבע משוכנע. אבל הוא אומר דבר כזה, הוא אומר יותר מזה במשך. מה לגבי הנתבע בעצמו? הוא יודע שזה שקר, הוא יודע שהעדים משקרים. הנתבע בעצמו, מה הוא צריך לומר? אני לא זוכר נכון. ומה נכון? מה שהעדים אומרים. עכשיו, האמת היא כמו שלא דיברת על זה, אבל אני יודע שדבר כזה קיים. כשאני זוכר דבר אחד, אנשים טוענים בתוקף שאני לא זוכר נכון, אני לאט לאט אשתכנע שאני לא זוכר נכון. וזה דבר, מה? במיוחד אם זה יותר מאיש אחד. אם זה יותר מאיש אחד. פעם אמרו, בישיבות היו אומרים שיש שלושה סוגי זכרנים. יש זכרנים ששוכחים, יש זכרנים שהם זיכרון צילומי, ויש סופר זכרנים שזוכרים במה שלא כתוב. והדבר הזה, הנקודה היא שאדם יכול להשתכנע, אני זוכר משהו, אבל זה איננו. כמו שאם אדם יפתח ספר, הוא בטוח שמשהו כתוב שם, ויראה שזה לא כתוב, אז מה הוא ישכנע את עצמו? הוא לא יגיד שחייזרים חטפו את זה בינתיים, אלא מה הוא יגיד? מישהו שינה את הספר? טעיתי. אותו דבר עם... אדם צריך, כשיש שני עדים שאומרים דבר, האדם צריך להגיד טעית. הוא כתב לי את זה כי אני
לא הבנתי את הרעיון, אני ממש לא תפסתי איך זה ייתכן שגם בהיבט הסובייקטיבי זה ככה, אבל כמו שעמד על דעתו שזה המצב. עכשיו, הרמב״ם באמת כותב דבר מאוד מעניין לגבי תפיסת מציאות והזיכרון שעומד מאחוריה. הרמב״ם כותב שכאשר אדם נטבע בבית דין, והוא אומר לאדם, אני לא חייב, אז אומרים בדין זה לא בסדר, אתה לא יכול להגיד. השב על טענתו ופרש התשובה כמו שפרש זה טענתו. ואמר, לבית או לא לבית, הפקיד אצלך או לא הפקיד. גזלתו או לא גזלתו, שכרתו או לא שכרתו, אם הוא תובע ממך שכר עבודה, וכן שאר הטענות. ומפני מה אין מקבלים ממנו תשובה זו, שמא טועה הוא בדעתו, ויבוא להישבע על שקר, שהרי אפשר שהלווה הוא כמו שטען. הייתה הלוואה, והלווה החזיר את החוב לבנו או לאשתו, או שנתן לו מתנה כנגד החוב, וידמה הלווה בדעתו שנפטר מן החוב, וזה לא נכון. לפיכך אומרים לו, האח תאמר, איני חייב כלום, שמא אתה מתחייב מן הדין לשלם, ואין אתה יודע, אלא הודע לדיינים פירוט הדברים, והם יודיעוך אם אתה חייב או אינך, או אין אתה חייב. עכשיו כך. זאת אומרת שאדם שאומר, אינני חייב, הוא מסיק מסקנה. אז מה אומרים לו? תספר את הסיפור, ואז אנחנו נסיק בשבילך את המסקנה. אבל יש כאן דבר יותר חשוב, שהרבה פעמים מה אדם זוכר? רק את המסקנה. הוא זוכר שהוא לא חייב, הוא לא זוכר, הוא לא יכול להיזכר באמת בכל מה שכתוב כאן. כל מה שהוא זוכר זה שהוא לא חייב. כלומר, אני זוכר שאני יודע מה, אני חייב לשלם שכר לימוד עבור הבן שלי באיזשהו מקום, אני בטוח ששילמתי. איך, מתי, באיזה אופן, בכל זה אני יודע, אבל מה אני יודע? את המסקנה, איך קראת את זה? הג'ס. אני זוכר שאני אינני חייב. עכשיו אומר הרמב״ם שהדבר הזה הוא הבעיה הגדולה מול העדות. זאת אומרת, כשיש עדות, מה העדות צריכה לספר? היא לא מספרת מסקנה, אלא מה היא מספרת? ככל האפשר, היא מספרת, מדברת על אירוע. הזיכרון של אדם לגבי עסקיו הרבה פעמים, מה הוא, מה אופיו, הוא זוכר את המסקנה, זוכר את הג'יסט. ואז צריך לדעת האם היית מוכן כראוי להסיק את המסקנה הנכונה. כלומר, האמירה אינני חייב היא אמירה משפטית, היא לא אמירה עובדתית. על פי הדין אינני חייב, אני זוכר שאינני חייב, אז זאת אמירה משפטית. השאלה אם אני מוכשר לזה, אם יש לי את ההכשרה המשפטית להחליט שאינני חייב. מה היה הסיפור בעצמו? הסיפור בעצמו כבר אינני זוכר. עכשיו, מה הסכנה? הסכנה היא שאני אשחזר את הסיפור מן המסקנה. זהו, זה ההבדל הגדול בין עדות לבין טענה בבינים. עכשיו, הדבר הזה, אם אתם רואים, המקור הוא בפרק ו' בהלכות טוען ונטען. הלכות טוען ונטען ברמב"ם מתחילות חמישה הפרקים הקודמים עוסקים בשבועה. עכשיו, מה התפקיד של שבועה בבינים? אין לי שום ספק שאומרים לאדם, תחפור בזיכרון שלך היטב ותשים לב האם אתה מספר רק את המסקנה או שאתה מספר את העובדה. תנסה לאוורר את הזיכרון שלך. ומה אם תגיע למסקנה שאתה לא מסוגל? שתוק. אבל לכן זאת הבעיה שיש בטענות, כמו שאמרתי, אני זוכר את המסקנה, את המסקנה המשפטית, ואני לא מוכשר למסקנה המשפטית. בהמשך מדבר הרמב"ם על מקרה נוסף. אדם אומר לאנשים, מה פירוש שאני לא מוכשר להסיק את המסקנה המשפטית? אני כתבתי ספר על זה. איך אתם יודעים את המסקנות המשפטיות מהספר שלי? אז אני אומר לכם שאני לא חייב, ואני סמכות, ממני למדתם. זאת אומרת, לא, בכל אופן אתה צריך לומר לנו מה היה, מדוע? כיוון שאתה זוכר את הג'יסט, לא כי אתה לא מוכשר, כי אתה לא נכון. כי זה לא נכון. זאת אומרת שבאמת ארגז הכלים שיש כדי לדעת מה אתה צריך לעשות, אתה צריך לשלם או אתה לא צריך לשלם, מורכב מזיכרון של עובדות, מורכב ממסקנה משפטית, ויכול להיות כשלים. גם פה וגם פה. עכשיו, אז רגע, הוא ממשיך לשמש כבית דין לעצמו, רק שכרגע אנחנו לא יכולים להשתמש במה שיש לו להגיד? כרגע, כי כרגע אנחנו, בדיוק, עד שלא, הוא לא התיישב בדבר היטב. עכשיו, הנקודה היא שיש כאן
יש כאן דבר מאוד מעניין. הנקודה היא שאם באמת ארגז הכלים של העדים הוא בא ממקום אחר לגמרי מארגז הכלים שלי כדי לתפוס את מה שאני צריך לעשות, אני לא אשתכנע ממה שהעדים אומרים. אין קשר ביניהם. העדים משוכנעים כי, איך אמרת, זאת האינטואיציה שלהם, זה ההרגל שלהם, זה הערכים שלהם גדלו. למשל, אם אני גדלתי בגן ילדים של גננת גרמניה ניצולת שואה, שהטענה שהפשע הגדול ביותר זה לאכול בידיים. זה היה העונש מוות. לגנוב זה פחות, כי כשצריכים לפעמים אתה גונב, אבל לאכול, יש לך סכין מזלג, למה אתה אוכל בידיים? זה דבר, זה פשע שהוא לא יסולח. עכשיו, כדי שהעדים ישכנעו אותי, כמו שראינו בהתחלה, שזה תפקידם של העדים, לשכנע אותי שאני לא זוכר נכון או לא מסיק מסקנה נכונה, אז צריך לנו איזשהו ארגז כלים תפיסתי משותף. וזה הדבר שהילדה דיברה עליו לגבי הזיכרון, אני חושב שיש כאן דבר ערכי מאוד מאוד חשוב, יש סביבה שהיא הסביבה המשותפת לעדים ולי, כדי שאנחנו מדברים על אותו דבר, שיש לנו שפה משותפת. ומעניין איפה זה כתוב, זה כתוב בהקשר של שקר, כי יקום עד חמאס באיש לענות בו שרה. עד מחליט לשקר, עד זה עדים, שני עדים, כל מקום שכתוב בתורה עד זה שניים. הכוונה, עדים באים ואומרים, אנחנו בכוונה משקרים, ממציאים, מבדים דבר. לא טעינו, אנחנו באים במזיד לבדות עדות. ועמדו שני האנשים אשר להם הריב לפני השם, לפני הכהנים והשופטים אשר יהיו בימים ההם, ודרשו השופטים היטב, והנה עד שקר העד, שקר ענה באחיו. ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, וירתע הרע מקרבך. מעניין, תראו מה שכתוב פה, שקר ענה באחיו. לא כתוב שקר ענה באיש אשר לא הריב, לפני כן הוא נקרא איש, פתאום מה הוא נהיה? אחיו. לומדת הגמרא שכדי שאדם יהיה כשר לעדות, הוא צריך להיות אחיו של הנתבע. אחיו איך? אחיו בהשקפה, אחיו בתפיסה, אחיו במצוות. אדם שהוא לא מצווה במצוות איננו יכול להעיד, והסיבה לדעתי מדוע איננו יכול להעיד, כי אין לו את ארגז הכלים שלי. לכן מתי יש אשמה של שקר? כאשר אנחנו אחים ואתה, אז ההסבר היחיד שיש, אתה בדית הדבר נגדי במזיד. לא שבאת מאיזה עולם תפיסתי אחר, אתה באת מעולם התפיסתי שלי, ואז אתה באמת רשע. ואז ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, זה הדבר, זהו העונש, וביירת הרע מקרבך. אבל עדיין הנתבע לא חייב להיות צדיק. לא. לא, יכול להיות שהוא רשע, יכול להיות שהוא רשע גמור. זהו. אבל אני לא יודע. השאלה פה אם זה התייחסות לעניין שהוא אחיו, דווקא... לא, הוא אחיו, לא מדובר פה שאחיו, הרבה פעמים אחיו זה צדיק, זה תפוצה, זה תודה. פה לא מדובר על זה, פה מדובר שהוא אחיו כיהודי. כן, לא קשור לזה שהוא נשאר את זה אחרת, מה קורה אם יהודי מעיד לגוי? אין דין לזמן, כל הדין הזה לא קיים. בפירוש, לא מנהיד מה אומרת את זה, שקר ענה בעל. ברור, אבל אין דרישה שהעד יהיה גוי אם הבעל דין יהיה גוי. שאלה מעניינת, אני חושב, זה מכיוון שאין דרישה של דיני ראיות לא חמורים כל כך אצל גוי. אצל גוי מספיק אומדנות כדי לדעות. מה שמוישה אמר שהנתבע צריך להיות משוכנע שהעדות נכונה זה רק בדיני ישראל, זה ברור, זה דבר ברור. מהרמב״ם... עכשיו, הרמב״ם כותב דבר מדהים. כשאני אשאל אתכם מדוע משוגע פסול לעדות, מה אתם תגידו? כי הוא משוגע. שוטה, זאת אומרת שיש לו דלוזיות. אז תראו את הרמב״ם, השוטה פסול, מה זה משוגע? תראי פה. אגב, זאת שאלה של מיליון דולר, מה זה משוגע, אבל אני הייתי שואל יותר מה זה בן דעת בכלל, לא מה זה משוגע, אבל לא משנה. השוטה פסול לעדות מן התורה לפי שאינו בן מצוות, ולא שוטה שהוא מהלך עירום ומשבר כלים וזורק אבנים בלבד, אלא כל מי שנטרפה דעתו ונמצא דעתו משובשת דבר, בתמיד בדבר מן הדברים, אף על פי שהוא מדבר ושואל כעניין בשאר דברים, הרי זה פסול ובכלל שוטים יחשב. רבי משה פיינשטיין יש לו תשובה על אדם שהיה מטפס על העצים וקורא קוקוריקו והיה אומר שהוא משיח והוא היה נשוי לאישה, השאלה אם הוא פסול דין או לא. אז רבי משה פיינשטיין שהוא לא פסול דין כי הוא מבין מה זה אישות ומה זה לגרש, זה שהוא חושב שהוא משיח אז הוא באמת, לעדות הוא פסול,
מכיוון שדעתו משובשת תמיד בדבר מן הדברים. אבל, ושאלו אותו, למה אתה עולה על העצים ואומר קוקוריקו? אז הוא אומר, כי הוא חושב שזה מה שהמשיח צריך לעשות. זה בשביל מה המשיח משיח? לעמוד על העצים ולהגיד קוקוריקו. אבל, אבל בכל שאר הדברים הוא היה שפוי לחלוטין. מה זה בין אינו בין מצוות? או, או, שמת לב לבעיה העיקרית. אבל כתוב שהשוטה פסול לעדות מן התורה, לא מכיוון שהוא שוטה, אלא מכיוון שהוא אינו בין מצוות. עכשיו, מדוע שוטה אינו בין מצוות? אז רבי שפשן מסביר רעיון מעניין, הוא אומר שלהיות חייב במצוות זה להיות חייב בכל המצוות. אי אפשר להיות חייב חלק. בדבר שבו, בדבר שבו, זה מה שנקרא שוויון לפני החוק. אם אתה בקבוצה שחייבת, אתה להיות חייב כמו כל הקבוצה. עכשיו, השוטה בוודאי שהוא לא חייב במצוות שהן קשורות בשיגעון שלו, מכיוון שהרי לגבי זה יש לו דלות, יש לו הזיות. אז ממילא הוא פטור מחלק מהמצוות, הוא פטור מכולן. אבל זה לא העיקר. העיקר הוא לפי שאינו בין מצוות, ולמדנו שמי הוא עד קשה, רק מי שחייב במצוות. זאת אומרת שהשוטה פסול לעדות מן התורה, אף על פי שהוא משכנע אותנו. כלומר, זה לא בתחום שבו הוא משוגע, לא, הוא לא צריך להעיד. כשהייתי משיח והסתובבתי בשמיים, פגשתי את מישהו. הוא מיד על הלוואה, וכשאתה חוקר אותו על הלוואות, בהלוואות הוא מבין מצויה, הוא בסדר גמור. הוא שפוי לחלוטין, אבל הוא פסול לעדות כי אינו בין מצוות, והרעיון הוא לפי דעתי שאין לו את ארגז הכלים המשותף לנו, בגוון שהוא לא חייב מצוות. ארגז הכלים החשוב אצל יהודים זה החיוב במצוות. תסתכלו פה, העבדים פסולים לעדות מן התורה, שנאמר ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, בכלל שאינו כמוהו, מאחיו בן ברית, אף אין בן ברית, קל וחומר לגויים. הפתאים ביותר שהם מכירים דברים שסותרים זה את זה, הם לא יכולים לשחק משחקים לוגיים ולא יבינו ענייני הדבר כדרך שמבינים שאר המארץ, וכן המבוהלים והנחפזים בדעתם והמשתגעים ביותר, הרי הם בכלל השוטים, ודבר זה לפי משאירי הדיין. אז מה זה השוטים? ואז מדוע הם פסולים? לא כי הם לא יודעים להסיק מסקנות לוגיות, אלא שהם אינם בני מצוות. ארגז הכלים שלהם הוא אחר. אין להם את ארגז הכלים שישכנע אותי. כשהם אומרים שהם משוכנעים באיזשהו דבר, אני לא משתכנע, כי אתה בא מעולם אחר. אבל למה שלא תגיד שזה בא מהעיקרון שהסברתם קודם, של השוויון מפני החוק, שאם אנחנו אזרחים שווים, לכאורה, אז לכן, אם אני חייבת, אני יכולה לחייב אותך. אם אני לא חייבת, אני לא חייבת, אני יכולה לחייבת. זה לא קשור. זה לא... אין לזה סיבה, העד לא צריך להיות שייך לאותו עניין. עד יכול להעיד נגד כהן בדבר שהוא קשור לבני הכהונה, והעד עצמו לא קשור להם. כלומר, הוא יכול להעיד על כהן שהוא עשה דבר לא בסדר ככהן, למרות שהוא כישראל לא קשור לזה. כשדיברנו, זה נושא אחד של ארגז הכלים, ארגז הכלים של השורש התפיסתי. כשהתכוננתי להרצאה של השכה זיכרונה לברכה, אתה יודע שהייתה צריכה להיות בזמנו, אז הכנתי דבר ודיברנו שקשור לדחיסה באינפורמציה שדיברת עליו במאמר. אחד מהאנשים האלה, לא יודעים אם אתם יודעים, לא יודעים בני כמה אתם, אבל אחד זה הארי פוטר ואחד זה שוסטקוביץ'. זה דבר שנמצא בזאת הרבה. עכשיו, מי זה? זה הארי פוטר. ומי זה? זה מה שישאר, זה שוסטקוביץ'. אבל בשלב הזה, וזה, בלתנות הן זהות לחלוטין. אז הטענה שלי היא שאם אני מראה לכם קודם את זה ואז את זה, אתם משוכנעים שזה הארי פוטר. אבל כשאני מראה לכם את הסדר, זה אותה תמונה בדיוק ואז את זה, אתם משוכנעים שמי היה פה? פה היה שוסטקוביץ'. עכשיו... לא משוכנעים, משערים. לא, אתם לא יודעים, אין לכם ספק. אתם יש לך וואטסאפ, אתה מתקדם מספיק, יש לך וואטסאפ. אתה רואה בהתחלה תמונה מאוד דחוסה, ואחר כך התמונה מתבהרת. אתה משוכנע שזו לא תמונה חדשה, אלא מה התמונה הבהירה שאתה ראית? התמונה שהבהירה היא מה שהייתה קודם, רק הייתה דחוסה. זה יותר טוב עם הסוס. מה? זה יותר טוב עם הסוס. יותר טוב עם הסוס, אוקיי, בדיוק, אבל לא, הסוס הוא באמת מצוין. עכשיו, כשכותבים גט, גט צריך להיכתב, גט חייב להיכתב לאישה מסוימת, האישה שתתגרש. אי אפשר לייצר גיטים מראש, עם כל מיני שמות, כל מיני וריאציות של שמות, גט צריך להיכתב לאישה שהיא עומדת להתגרש, ולכן
בעצם מכינים אותו אחרי שהבעל החליט לגרש את אשתו, אז מכינים את הגט. זה לקוח ממה שכתוב, כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בערוות עבר, וכתב לה ספר קליטות, ונתן בידיו ושלחה מביתו. דורית הלכה לנו כבר, אבל זה אחד מן הדברים המעניינים, שהייעוד של הגט לאישה הזאת, הוא לא כתוב בגט. כתוב בגט ששם האישה הוא כך וכך, אבל לא כתוב, אולי יש כמה נשים בשם הזה, וזה תכף נראה בהמשך. הנקודה היא שמתכוונים דווקא לאישה הזאת שהיא זו שקיבלה את הגט לידה. זה מה שאפשר לקרוא לו הכללים של המשחק. זה לא דבר שהוא כתוב מפורש, אין מספר זהות בתורה שמאפיין אדם באופן ייחודי, אבל אלה הם כללי המשחק. וזה מה שכתוב במשנה בגיטין, כל גט שנכתב שלא לשום אישה פסוי. שואלת הגמרא שאלה כזאת, אמר ללבלר, ללבלר זה הסופר, כתוב, זה שכותב, כתוב לאיזו שתצא בפתח תחילה, יש לי שתי נשים, שמותיהם שוות, לי לא אכפת אם לגרש את רחל הזאת או את רחל הזאת, שם שניהם רחל. מה אני יודע? דבר אחד, אני לא יכול לפרנס שתי נשים, העסק יקר מדי. מה אני צריך לעשות? לגרש אחת. אז את מי אני מגרש? את רחל. תכתוב גט, תכתוב את השם רחל, הראשונה שתצא בפתח, היא תקבל את הגט. האם זה נקרא שהגט נכתב לשמה? אמר לה, ניטוע, יתר מכן, אמר לה, לבלר כתוב לידו שירצה הגרש, פסול לגרש בו, על מה אין ברירה. אתה לא יכול לומר שכאשר אחת יצאה ראשונה בפתח, היא זאת שהתכוונתי אליה מקודם. ואז הגמרא מדברת, האם יש הבדל בין מה שקורה כאירוע שלא תלוי בי, ומה שקורה כתוצאה מההחלטה שלי. כלומר, האם עוד לא החלטתי ואני אחליט אחר כך, או שאני החלטתי, רק השאלה מי תצא ראשונה בפתח, האם יש הבדל בין שניהם. אבל צריך להבין דבר אחד, אני יכול לראות את שתי אנשים כמו אותה דמות מפוקסלת שהיא גם שוסטקוביץ' וגם הרי פוטר. כאשר זה הרי פוטר, אמרנו כן, מי היה בדמות המפוקסלת הזאת? הרי פוטר, שוסטקוביץ', שוסטקוביץ'. אז אני אומר שכאשר אני כותב גט לשם אישה, אני כותב גט שתי אנשים שמם רחל, זה עניין טכני כדי שזה יהיה אותו שם בגט. למי אני התכוונתי? אני התכוונתי לאישה חסרת צורה בגט. זאת אומרת, זה מאוד מפוקסל. כאשר היא תצא בפתח, מה אני אגיד? זו היא. זאת התמונה הברורה שיצאה מן התמונה המטושטשת הראשונה. ולכן אני יכול לומר שהרעיון של ברירה, שאתה יכול לומר שהדבר התברר למפרע, שכשהעניין התברר למפרע, שלזה התכוונתי, זה לא כלי משפטי. הנושא הזה של ברירה, שאני עושה דבר עכשיו, ואני אומר שהתברר אחר כך, שזאת הייתה הכוונה בהתחלה, מבחינה משפטית זה מאוד מסובך. זה נושא שבהלכה, והוא נושא שהוא פשוט לא יכול להיות. איך יכול להיות שאני אומר שדבר התברר אחורה? אז פיזיקאים חשובים ששימשו פה באוניברסיטה, כתבו שזה בא, זה רעיון קוונטי, שיכול להיות שהעבר, שדבר שעושים עכשיו, יקבע את מה שקרה קודם. מה הכוונה? אני מסביר דבר לא מובן אחד באמצעות דבר לא מובן אחר. זה פחות או יותר הרעיון, וזה גם לא נכון, הרעיון הזה הוא גרוע. אבל אני חושב שהכלי של ברירה, ואפילו אם תגיד שזה כן, יש איזו הצדקה משפטית, השאלה מדוע שימציאו דבר כזה, איזה משפטן ימציא דבר כזה, שאני אומר שדבר שיתברר אחר כך, אני אומר לזה התכוונתי קודם. בקוונטים אתה יכול לומר ניסויים הוכיחו דברים כאלה, אבל במשפט למה לעשות את זה? אבל אם נאמר שהרעיון הוא קוגניטיבי, זאת אומרת כי באמת אני משוכנע שהתמונה הברורה שראיתי, היא הייתה התמונה מפוקסלת קודם, אז אני יכול לומר, לתת לזה גם כן ביטוי משפטי. אם זה מה שאני משוכנע, אני יכול לתת לזה ביטוי משפטי, ואז באמת יהיה הבדל אם זה תולה בדעת עצמו או באירוע. אם זה דבר שאני צריך להחליט, אז ידוע לי שאני החלטתי. אז ידוע שאני יצרתי את המעבר מהדבר המפוקסל לדבר ברזולוציה הגבוהה. אבל כאשר זה קורה בעצמו, אז אני יכול להיות משוכנע שזה באמת מה שהיה קודם. אם אני משוכנע כך בתפיסת מציאות, כמו שבהתחלה, הדברים שאני רואה הם מין חלום כזה, הם דבר עמום,
ואז כשהוא קורא, אני אומר, זה בעצם מה שהיה, זה ראיתי. כל ההכנות שאתה דיברת עליהן, אני רואה איזשהו דבר לא ברור, ואז אני אומר, הנה, עכשיו אני בסיטואציה מסוימת, הייתי פה כבר, אני יודע איך להתנהג. אם יש כלי קוגניטיבי, יש תפיסה כזאת, אז אין סיבה שהמשפט לא ישקף אותה. אז היא יכולה להיות גם במשפט, ולעבוד גם במשפט. יעקב שראה בבוקר שזה לאה ולא רחל. מה? יעקב שראה בבוקר שזה לאה ולא רחל. כן. בקידושין לא כל כך מקפידים כמו בגיטין. זה לאה ולא רחל, זאת אומרת, אבל הוא לא קידש או את לאה או את רחל. לא, הוא חשב שמתחתן עם רחל. זה לא משנה, אבל... התברר לו שזה לאה. אתה צודק, אבל זה טוב כקוריות, מכיוון שהוא לקח את האישה הזאת, הוא לא ידע מי, לקח את האישה הזאת. כאשר אדם מגרש את האישה, הוא לא יודע מי זאת האישה הזאת. כן, בגירושין. אני חושב שהם מקפידים יותר בגירושין. אוקיי. אבל יכול להיות שהסיבה, שאולי סיבה יותר פרגמטית, שלא מכירים בתולב בדעת עצמו, כי אין שום דרך לברר את זה, במה הוא באמת מתכוון. לא, הוא אומר, אני עכשיו לא יודע. אני אחליט אחר כך, אני לא רוצה, אני בפירוש לא רוצה להחליט עכשיו, גם לגבי האישה שתצא בפתח תחילה. אין לי עדיפות את מי לגרש, אז את מי אני אגרש? משה יפתח אמר, מי שיצא ראשון מדלתי ביתי החוצה, והליטוי להשמע, אני עכשיו לא מחליט. אז בשני המקרים הוא אומר, אני לא רוצה להחליט עכשיו, אני אחליט אחר כך. בזמן שכתבו, לא כתבו לשם האישה. בזמן שכתבו, כתבו לשם רחל כלשהי, או זאת או זאת. לכן זה לא נשמע. אבל זה כן נשמע, אם יש ברירה זה נשמע. לעומת זה, אם אני אומר, תכתוב עכשיו ואני אחליט אחר כך מה שיהיה, זה סיפור אחר. אני אומר, בגלל שזה לא ניתן לבירור, זה גם שתצא בפתח לא ניתן לבירור. זה נתון למניפולציות, ליציאה לפתח, זה לא תולה בדעתו. נכון, זה לא נתון למניפולציות שלו. אז כן, ומה ההבדל? כי אני אומר, זאת שתצא בפתח, אני אומר, זה כבר היה, אתה יכול לומר, זו סיטואציה שכבר צפיתי קודם. אבל אם אני צריך להחליט, אני בוודאות לא צפיתי קודם, אני מקבל את ההחלטה אחר כך. כלומר, אני מודע בהחלט לדבר שאת זה לא צפיתי קודם, אני מקבל החלטה מאוחר יותר. אז ההבדל הקוגניטיבי הוא ברור, המשפטי הוא צולע מאוד, ושוב, אפילו שאפשר להסביר אותו, למה לייצר אותו אם אין לו בסיס תפיסתי? אני חושב שהבסיס שלו באמת הוא בערך בסיס תפיסתי. כרגע הוא כותב את הגט... מה? כרגע הוא כותב את הגט לאישה הזאת שנמצאת בקופסה של החתול של שרדינגר. כשהוא יצא, אנחנו נדע בבירור מי יצא. כן, יש פה בירור, לא קוגניטיבית, גם... לא בירור מי יצא, האישה לא עמדה לצאת. הוא כותב את זה יום קודם, האישה אותו בפתח בכלל. הראשונה שתצא מהפתח. אז אני אומר, הוא רואה תמונה כללית, הוא אומר, אני... זה ברור לחלוטין, גם משפטית, זה בסדר. התוצאה היא משפטית, אבל הבסיס הוא קוגניטיבי. ודאי שההחלטה היא משפטית, אבל הבסיס שלה הוא תפיסתי. עכשיו, מה קורה כשאין ברירה? אם אני אומר ששטויות, כל הרעיון של ברירה הוא שטויות, מה קורה אז? יש שני מקרים. תסתכלו, ישראל וגוי שלקחו שדה בשותפות. גוי פטור מתרומות ומעשרות, יהודי חייב. תבל וחולין מעורבים זה בזה, דברי רבי, רבי דן נשיא. רבן שמעון בן גמליאל, אבא שלו, אומר של גוי פטור ושל ישראל חייב. אז רבן שמעון בן גמליאל סובר ש יש ברירה, וכאשר חילקו את הדברים, אז זה בעצם היה כבר מונח קודם. זה כבר היה, אז מראש, זה של הגוי גדל ברשות הגוי, זה של ישראל גדל ברשות הישראל. אבל מה אומר רבי? רבי אומר, אין ברירה, זה לא נכון, לא אומרים שדבר הוברר למפרע. ואז תבל וחולין מעורבים זה בזה. איך? שותפות הגוי חייבת בתרודו ובעזרות כיצד? ישראל וגוי שלקחו שדה בשותפות, אפילו חילקו שדה בקמתה, כשהתבואה עדיין גדלה, ואין צריך לומר אם חילקו גדיש שכבר קצרו את התבואה, הרי תבל וחולין מעורבים בכל כלח וכלח. אז מה קורה? החלקים התפזרו לחלקיקים. בכל חתיכה הכי קטנה שתאמר מה יש, חצי כך וחצי כך. זה... אני אגיד הפוך, הם היו במצב קוהרנטי. מה? היו במצב קוהרנטי. כן. אבל עכשיו בואו תסתכלו כאן. מקרה נוסף, חלוקת נחלה. האחים שחלקו לקוחות הם ומחזירים זה לזה ביובל. אומר רש"י לקוחות, ולא אומרים שהוברר למפרע שזה חלק המגיע לכל אחד, אין ברירה. אלא אומרים על חלקו של זה היה ראוי לזה, והחליפו. כלומר, הם אומרים, יש פה שני חלקים והם החליפו, אז מה עושים? מחזירים ביובל. ביובל כל הקרקעות חוזרות לבעליהם. תראו את הרמב״ם.
האחים שחלקו כלקוחות הם ומחזירים זה לזה חלקו ביובל, לא תיבטל חלוקתן מכמות שהייתה. זאת אומרת כך, נניח, תארו לעצמכם שהספר הזה, זה הנחלה, נניח שזה מגרש. הם עשו קו פה, צפון דרום, והם אמרו, אנחנו מחלקים אותו, ראובן יהיה פה, שמעון יהיה פה. מה קורה ביובל? זה חוזר לחזרה כמו ש... אז תגיד, אז נחלק אותו עכשיו ככה. אמרו לא. החלוקה הקודמת נשארת, והחלוקה רק מה יהיה? שוב נעשה גורל מחדש, נגריל מחדש, אבל החלוקה תישאר. והשאלה מה? הרי אמרנו שאם אין ברירה במקרה הקודם, זה מתפצל לחלקיקים. אז מה קורה? כל השדה שייך לשניהם, ואז אפשר לחלק כך, אפשר לחלק כך, אפשר לחלק כך. מדוע החלוקה לא מתבטלת? התשובה לדעתי היא שצפינו את החלוקה הטבעית וההגיונית. כשאנחנו אמרנו, אנחנו רוצים לחלק שדה, אנחנו שני אחים. עוד כשאבא היה חי, אנחנו... לא חושבים כשאבא חי על ירושה, אף אחד לא חושב כשאבא חי על ירושה כמובן, אבל נניח הם חשבו כשאבא חי על הירושה. אז מה הם חשבו? כבר היה בדעתם התמונה איך נחלק את השדה. בדבר הזה, זה היה קיים כבר קודם בתפיסה שלהם. מה לא היה קיים? מי יקבל את הצפון ומי את הדרום? כי זה צריך לעשות גורל. אם אני אומר שאין ברירה, זה באמת התפתח רק אחר כך. זה לא היה קודם. אבל מה שכן היה קודם, זה שהשדה התחלק כך, כבר חשבנו. למה דמיינו שהשדה התחלק כך? חשבנו על חלוקה באלכסון, זה לא הולך. שדה צריך להיות לא משולש, שדה צריך להיות מלביני. למה? כי ככה שדות נראים. אז ממילא זאת החלוקה שהייתה במוחנו, זה מה שהיה בעבר, זה מה שחשבנו מקודם, זה נשאר. כי הצפייה שלנו את העתיד זה ארגז הכלים שיש לנו בשביל לעצב את המציאות. אבל כאן זה לא קיים, בחלוקה של התבואה זה לא קיים. לא היה במוחנו איך נחלק את התבואה. לא אמרנו שהשיבולים האלה תקבל אתה והשיבולים האלה תקבל אתה. ולכן זה מתפזר לחלקיקים. אבל בנחלה החלקים נשארים. אז יש חשיבה פרואקטיבית הלכתית. כן, בהחלט. עכשיו הדבר הכי יפה זאת הגאולה. הגאולה היא, הרמב"ם מדבר בפרק 11 בהלכות מלכים על הגאולה, אבל תקראו מה שיש שם. מה יהיה עם מלך שלא יצליח? אם לא הצליח או נהרג, בידוע שאינו זה שהבטיחה עליו תורה, והרי הוא ככל מלכי בית דוד השלמים והכשרים, ולא העמידו הקדוש ברוך הוא אלא לנסות בו רבים, שנאמר מן המשכילים ייכשלו לצרוף בהם ולברר וללבן עד אית קץ. כי עוד למועד, אף ישוע הנוצרי שדימה שיהיה משיח ונהרג בבית דין, כבר נתנבא בו דניאל, שנאמר ובני פריצי עמך ינסו להעמיד חזון ונכשלו. וכי יש מכשול גדול מזה שכל הנביאים דימו שהמשיח גואל ישראל ומושיעם מקבץ אתכם ומחזק מצוותם. וזה גרם לאבד ישראל בחרב ולפזר שאריתם ולהשפילם ולהחליף התורה ולהטעות רוב העולם לעבוד אלוה מבלדי השם. אבל מחשבות בורא עולם אין כוח באדם להשיגם, כי לא דרכינו דרכה ולא מחשבותינו מחשבותיו. וכל הדברים האלו של ישוע הנוצרי, שזה הישמעאלי שעמד אחריו, אינם אלא ליישר דרך למלך המשיח ולתקן את העולם כולו לעבוד את השם ביחד, שנאמר כי אז יהפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. כיצד? כבר מתמלא העולם כולו מדברי המשיח ומדברי התורה ומדברי המצוות, ופשטו דברים אלו באים רחוקים ובעמים רבים ערלי לב. הם נושאים ונותנים את דברים אלו ומצוות התורה אלו אומרים מצוות אלו אמת היו כבר בטלו בזמן הזה ולא היו מצוות הדורות, ואלו אומרים דברים נסתרות יש בהם בינם כפשוטם, וכבר במשיח זה ישו וגילה נסתריהם, וכשיעמוד מלך המשיח באמת ויצליח וירום וינסה, מיד הם כולם חוזרים ויודעים ששקר נחלו אבותיהם, ושנביאיהם ואבותיהם יתו. אז מה מדבר פה הרמב"ם על ארגז הכלים האולטימטיבי? מהו ארגז הכלים להתמודד עם הגאולה? כל השטויות שבאו, כל הדברים שהכוזבים שהיו קודם, זה ארגז הכלים שיאפשר לנו לתפוס. אז כל מיני חלומות וכל מיני טעויות, גם טעויות יכולות להיות ארגז כלים של דברים. אז
גאולה היא בעצם, הייתי אומר, השיא של כל מה שתיארת, כן, בכל הדבר הזה, שאני חולם חלומות כדי לדעת מה, איך להתנהג, אז יש ארגז כלים כזה של הגאולה. אז ראינו את זה בשלושה דברים. עדות בנויה על ארגז הכלים התפיסתי היהודי, וזה המצוות. ברירה משקפת ציפייה תפיסתית להתנהגות הבאה לידי ביטוי באירוע חיצוני. והדבר השלישי, כן, זה כבר לא מסקנה, זה הייתי אומר, זה כבר קצת המראה, וזה הרעיון שהגאולה משקפת איזשהו דבר שהחלומות לקראתה הכינו את הטיפול הנכון בה כאשר תקרה. הקורבנות בעצם. מה? שמרוב חלומות לא מזהים את המציאות. להפך, הוא אומר, החלומות יאפשרו לזהות את המציאות. אני הבנתי את זה. גם הקורבנות, הרמב"ם תופס את זה. מה? קורבנות זה בשביל רמב"ם אולי מעניין. תודה רבה לך. ותודה רבה לכל מי ששרד. זה לא מסתדר. עד עכשיו. יישר כוח. יישר כוח.